מההרצאה הזאת, אז חשבתי על השביתות שפרצו בענף הדפוס בין 48-1970 בערך, היו המון, היו לי, והיה לי המון חומר. ואז שהתחלתי לכתוב את ההרצאה, אני כדרכם של מחקרים בהיסטוריה, שמה שחשבתי שהתחיל ברגע מסוים, התחיל הרבה הרבה קודם. ובעצם מצאתי את עצמי כותב היסטוריה הרבה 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 יותר מוקדמת. אז אני אתחיל מוקדם יותר בסביבות 1900, רק הסיום יהיה הטקסט של ההרצאה, אז אני אצטער גם על ההונאה. אני אגיד גם שאני אדבר בעיקר על תל אביב ועל ירושלים, שהיו שני מרכזי הדפוס העיקריים בתקופת בתקופת האימפריה, בתקופת המנדט, ואז בישראל. היו עוד המון, היו מלא מרכזי דפוס, ובחיפה ושבתות, וחשוב, אבל כדי לתת קצת יותר פרטים, אני לא אתמקד בהם בכלל. ולפני שאני אתחיל לדבר על כל זה, רציתי להגיד כמה מילים על יחסי עבודה ועל עובדים ועל שביתות. באופן כללי אפשר לחשוב על יחסי עבודה, על הדבר הזה. שם בצד אחד עובדים ובצד השני מעסיקים, באופן סכמטי בתור אחד משניים, או בתור מאבק תמידי וקבוע על אינטרסים ועל משאבים. וזה פחות או יותר מה שטען החוקר האנגלי קרטר גודריץ', זה ספר שיצא ב-1920, ותרם את המונח המאוד מאוד Frontiers of Control. הוא חקר שם מאבקי עובדים בריטים, ומה שהוא מתאר שם זה מאבק בלתי פוסק בין עובדים ונותני עבודה, שכל הזמן מנסה לדחוק את רגליהם של המעסיקים מפני העובדים ולשחרר את הכוח שלהם לפקח, כשהמעסיקים מנסים כל הזמן לנסות ולפקח עוד. הדרך השנייה להסתכל על זה היא דרך של סימביוזה שקורית לשיתופי פעולה בין עובדים ובין מעסיקים. ברור שזה לא סכמטי כל כך. אני רוצה להראות ולהשתמש בשביתות בענף הדפוס בפלסטינה ובארץ ישראל, בפלסטינה ואחר כך במדינת ישראל, בתור דרך להראות איך שתי הסכמות האלה באות לידי ביטוי, ואולי גם משהו על מה הם עושות לעובדים בענף. עכשיו, מה שחשוב להגיד זה שאני אדבר על כמה עקרונות מארגנים, על התארגנות, על התבססות, על הישרדות, על בנייה של קהילה מקצועית של עובדי הדפוס, ועד על התעצמות, זה נגיד בשנות ה-50 וה-60, ובאיזשהו שלב על הניכור שלהם. אני אדבר על המיומנות שלהם גם בהמשך. אני אגיד שמעבר לאפיזודה קצרה בת עשור, במאה ה-16 אין דפוס עברי בפלסטינה עד אמצע המאה ה-19, זה לא היה דבר. באירופה יש, באיטליה בעיקר, והחל מאמצע המאה ה-19, 1840, לאט לאט מגיעות מכונות דפוס, מכבשי דפוס, נפתחים בתי דפוס, בעיקר דברים שקשורים ביישוב הישן. זאת מסעת משה ויהודית, סטראונט האונטיפיורי, נמצאת היום ברייכמן. זה הגיליון הראשון של הצבי, של העיתון של בן יהודה, שמאוחר יותר היה גם עיתון יומי, זה לא צחוק בכלל. רוב הדברים שהתפרסמו בהתחלה היו ניסיונות להקים כל מיני דברים שאפשר לחשוב עליהם בתור פרוטו-עיתונים, וכדרכם של יהודים, ברגע שהיו שני בתי דפוס, אלון של אלה תקף את אלה, ואלון של אלה תקף את אלה, ואז הגיע בית דפוס שלישי שתקף את שניהם. היה שמח בירושלים, כל זה קורה בירושלים, יש כמובן גם בתי דפוס ערבים, אני לא אדבר עליהם. אבל הניסיון לכונן יישוב חדש, אם אפשר לחשוב על זה בתור איזה ניסיון מודע, משנות ה-80 של המאה ה-19, הביא להרחבת הביקוש לדברי דפוס, ועם התרחבות הביקוש, כל הענף גדל וכוח העבודה גדל, ותנאי העבודה היו ממש ממש קשים. בדרך כלל בתי דפוס התמקמו במרתפים, היה תחוב, היה רטוב, היה מגעיל, עבודת דפוס, בטח דפוס ידני, תכף אני אסביר קצת על זה וקצת על זה, כללה המון שבבי עופרת, זה
קטסטרופה, המון מחלות עבודה, המון פציעות, מכבישים, אתם לא רוצים שהיד תיכנס שם, זה לא טוב. וכל זה קורה 12 שעות ביום, מצד אחד, ומצד שני אין חגים, אין תוספות, ושישה שבעה ימים בשבוע. אז המצב לא קל. מה שחשוב להגיד זה ש... פשוט בשביל קונטקסט, זה שאיגודים של עובדי דפוס תמיד היו חלוצים בהובלת ארגוני עובדים, גם בארצות הברית, גם זאת אומרת באופן כללי בצפון אמריקה, גם באוסטרליה, גם בניו זילנד, בטח באירופה. לעובדים באיגוד הדפוס תמיד היה מה להגיד על פני העבודה שלהם, וזה גם המצב בפלסטינה, כך שניסיונות ראשונים להקמת איגוד עובדי דפוס בירושלים, שהיה, כמו שאמרתי, המרכז העיקרי, יש כבר ב-1896, זה נורא מוקדם. בחול המועד פסח, 1897, נוסדה אגודת פועלי דפוס ראשונה. ההתארגנות הזאת הייתה די רעועה, לומר את האמת, והם הצליחו להשיג כמה הישגים בשביתה, השביתה הראשונה שאני יודע עליה, ב-1902. הצליחו לתקן תקנות, הם גבו דמי חבר, ואז הם מתפרקים, קשה להחזיק את הדבר הזה. וב-1908 מתחיל עידן חדש של עובדים, או נשמע הרבה יותר טראומטי ממה שזה, אבל יש כמה רגעים ראשונים חשובים. זה כאן, זאת אגודת פועלי הדפוס של ירושלים ב-1908, בזמן השביתה, בדפוס לוי, המעסיק לוי, היכה פועל שעבד לא לטעמו. הם דרשו, הפועלים, שהוא יתנצל, והוא התנה את ההתנצלות שהוא היה מוכן להתנצל אם כולם יעזבו את האגודה שקמה ב-1906. המתח הזה והדרישה ליחס מצד המעסיקים בתמורה לעזיבה ולפירוק האיגודים, זה דבר שאנחנו, נפתה להגיד, רואים, אנחנו נראה גם אצלי. זאת מערכת האחדות. זה בדפוס שהוקם קצת בהמשך, פה למטה באמצע זה בן גוריון, זה צבי עשור, זאת רחל ינאית. הם היו מהמובילים והאנשים החשובים של איגוד פועלי הדפוס בירושלים. והם מצליחים לשרוד כמה שנים. ב-1911 יש משבר כלכלי די רציני, הרבה מאוד מעובדי הדפוס עוזבים או את המקצוע או את הארץ. אבל אז מגיעה המלחמה, והם מצליחים לשרוד אותה, האיגוד מצליח לשרוד אותה. ובשנות ה-20, משבר כלכלי גם כן, מן הסתם, וב-23 אנחנו ממש נמצאים על סף פירוק של האיגודים. אני אצטט איזה קטע, ועד פה לאגודת הדפוס דווקא בתל אביב יפו, התריע על התכופפות אחיזתה של האגודה בבתי הדפוס הפרטיים, עד כדי כך, והנה אני מצטט, מצב של הפקרות. האגודה חדלה למעשה מלהתקיים, ואנחנו מסירים מעלינו את כל האחריות לכל המצב שהתהווה בין פועלי הדפוס. זאת אומרת, הרגע הזה ב-23 הוא רגע שבו התאגדות הפועלים הזאת היא על סף קריסה. כרגע, אגב, אין התאגדות פועלים אחת כלל פלסטינאית, יש בירושלים בחוד, בתל אביב בחוד, בחיפה יש כמה התארגנויות, והם מצליחים לעבוד. הם מצליחים לשרוד, והסיבה ששמתי את האנשים האלה פה היא כי להם היה חלק ניכר. הם היו מחוברים להנהגת היישוב, זה עזר להם לשרוד. אפשר גם להגיד הרבה דברים שאני לא אגיד, על החשיבות של דפוס, להעביר רעיונות, על הסכנה שדפוס מהווה כלפי השלטונות. שוב, דפוס דבר מרתק, אבל זה לא הזמן לזה. אני עובר לשנות ה-30. בשנות ה-30 היו די הרבה שביתות, והיו כמה רגעים מעניינים של סימביוזה בין העובדים המיומנים ובין המעסיקים. מצבו של הענף משתפר בראשית שנות ה-30, בתי דפוס נוסדים, נפח העבודה גדל, אבל ההרגלים שנצברו במהלך שנות ה-20 על הנחת שכר, למשל, הם לא ממש פסו מן העולם. ובעיתון דבר שהוקם ב-25, ההסתדרות קמה ב-1920, כותבים ככה, ביחס למצב הענף, זה 6 באוגוסט, ממש עכשיו, 1930. הם כותבים שלא צריך, אין מתווכחים. עיקר השאלה כיצד מתקנים.
מה יש לעשות כדי להשביץ את תנאי העבודה הקשים של עובד בדפוס, את תנאי העבודה הקשים של העובד בדפוס העברי בארץ ישראל. מה יש לפעול כדי להרים את מקצוע הדפוס והכריכה בארץ הנמצא בשפל המדרגה. אין להתעלם מן העובדה שמקצוע הדפוס בכללו ירד בשנים האחרונות למדרגה שאין בכוחו לפרנס את עובדיו. אז הרגע הזה של תחילת שנות ה-30 הוא רגע קריטי. העובדים לא מקבלים כסף כמעט בכלל, בירושלים מלינים את שכרם בבסיס קבוע, האיגודים חלשים, ואז מגיע האיום הגדול, זאת הדינותיי, אימתם של סדרי הדפוס, אני אסביר גם מה זה סדר דפוס, מה שקראו באירופה חבר ברזל, הוא לא היה חבר, זאת מכונה שהומצאה ב-1886, והיא לוקחת את העבודה שהייתה ידנית מאז גוטנברג, מאז שהמובבול טייפ הומצא, והופכת אותה לאוטומטית. אני אגיד שזה מוציא את ה-casting edge, את המטריצות האלה, מטרידים במקלדת, זה הופך מיומנות די משמעותית למיומנות פחות משמעותית. אז יש פה תהליך של דיסקילינג רך, של איתור מיומנות רך. וכשהדבר הזה מגיע, והוא מגיע לפלסטינה ב-1927, לעיתון הארץ, זאת הפעם הראשונה, די הרבה שנים אחרי שההמצאה מופיעה באירופה. 27 בארץ, 31 בדבר, אחר כך גם בבתי דפוס גדולים אחרים. ומעמדם של סדרי הדפוס הידני, שוב, תכף אני אדבר עליהם קצת, נפגע מאוד, הם היו בפאניק. אז הם כותבים למי שאפשר לכתוב לו, שזה האינטרנציונל בברן, למי תפנו כשאתם בפאניקה. וכשהם עונים להם אחרי כמה שנים, הם לקחו את הזמן שלהם בברן, הם מציירים דווקא תמונה בהירה וברודה יותר ממה שאפשר היה לדמיין, והם אומרים, זה נכון שהסקיל נפגע, זה נכון שהמיומנות יוקרתית מעט פחות, אבל נפח העבודה גדל כל כך שהענף יכול להכיל עכשיו הרבה יותר עובדים, ועד בעצם אנחנו עובדי הדפוס, מרוויחים מזה. מתוך התובנות האלה, זה ב-32, מתוך התובנות האלה נכנסים איגודי פועלי הדפוס, כולם, בשיתוף פעולה די מרשים בעיניי, למשא ומתן עם המעסיקים, בין 32 ל-35. אז בראשית דצמבר 32, מועצת האגודה בתל אביב דורשת מנותני העבודה כללית בענף תוספת של בין 5% ל-10% בשכר, זה לא צחוק. בד בבד למעבר למודל שכר שבועי במקום יומי, מבססים מאוד את הקהילה שלהם מצד אחד, ומצד שני מצליחים לצבור עוד ועוד כוח, עוד ועוד הישגים על פני המעסיקים. אני אברח קדימה ואגיד שהמיומנות של סדרי הדפוס הידניים הייתה כל כך קריטית, העבודה להשיג מזה לזה בחדרים האלה הייתה כל כך קשה וכל כך ולשק כל כך הרבה ניסיון, שלקח פחות או יותר עשור להתקדם ממעמד של עובד מתחיל לעובד בדרגה הגבוהה ביותר. מאוד בקצרה, כי הזמן נוגס, אני אגיד שמ-48 עד 1970 יש מאות שביתות בענף הדפוס. בזמן המשבר הכלכלי של שנות 50, עובדי הדפוס בארץ דורשים, בלי להתבלבל, 25% תוספת. עובדי דפוס בלוין אפשטיין, שהיה בית הדפוס הגדול ביותר במדינה, דרשו תוספת והשביתו את בית הדפוס רגע אחרי שהם קיבלו שנה קודם לכן תוספת של 20%. כלומר, ההשתוללות, ואני אומר השתוללות פשוט בגלל שההסתדרות התנערה מעובדי הדפוס לא פעם ולא פעמיים, הביאה לניכור די משמעותי בין המעסיקים ובין עובדי הדפוס. כשהחברה הזאת הגיעה ושינתה לחלוטין, זאת מכונת דפוס אופטי, דפוס אופסט, כשהיא הגיעה ושינתה לחלוטין את מערך המיומנות של עובדי הדפוס. עובדי הדפוס היו כל כך משוקעים במשך כמה עשורים בניסיון שלהם לצבור הישגים במשכורת, בשעות עבודה ובתנאי העסקה אך ורק לעובדים המיומנים, למעמד הגבוה
של עובדי הדפוס, שלא נשאר אף אחד שירצה לדבר איתם מצד המעסיקים, ושלא היה אף אחד מבין הצעירים שרצה להיכנס, כי תנאי הכניסה לענף הפכו להיות כל כך קשים. אז בשתי מילים, העניין הזה של סיום, העניין הזה של סיום מעמדם, של קריסת מעמדם של עובדי הדפוס, הוא עניין שיכול היה להתנהל אחרת. הוא התנהל אחרת בשנות ה-30, כשהם השכילו לנהל מסע ומתן ולשתף פעולה עם המעסיקים מצד אחד. מצד שני, כשהם לא עשו את זה והתרכזו בצבירה של הישגים, שכר, שעות, על חשבון העובדים החדשים בענף ועל חשבון המעסיקים, ברגע שהגיעה איזושהי טכנולוגיה משבשת, אז לא נשאר מי שידבר איתם. תודה רבה.